היי חברות, אני רוצה לדבר איתכן היום על הצוואר שלנו. בגדול לתת טיפים שיכולים לעזור לכם לשחרר קצת את הכאב שמצטבר מהעומס או ממשהו כזה, ממשהו דומה. שמי מרינה טיורין, אני מפיגה כאבים במגע חכם. אז בואי נתחיל עם הטיפ הראשון. שבו זקוף, הורידו את הכתפיים כמה שאפשר, תשחררו אותם. ונתחיל עם הראש לעשות תנועות, לקרב אוזן לצד אחד ולצד שני. עכשיו שימו לב, כשאתם מורידים את הראש, מקרבים את האוזן לכיוון הכתף, אתם לא מרימים לא כתף הזאת ולא כתף הזאת. אתם נשארים עם כתפיים מורדות. אנחנו שוב, אני מורידה את הראש, מקרבת את האוזן לכתף, ועכשיו אני גם מוסיפה את היד, שמה אותה על הראש, ככה לא, הפוך, ככה שהלחץ יעזור לאוזן להתקרב עוד יותר לכתף. הכתף עדיין מורדת, ואני מרגישה מתיחה ממש כאן בצוואר. נשארות ככה כמה שניות, אפשר עד 20 שניות, ואז אני מיישרת את הראש וממשיכה הלאה לכיוון השני. מורידה, שמה את היד על הראש ומרגישה גם כאן מתיחה. נשארת כמה דקות, כמה שניות, סליחה. אני בתוך התרגיל ואני מדברת לפעמים שטויות. וזהו. להשלמה של התרגיל אפשר להוריד את הסנטר לכיוון החזה ולגלגל את הראש מצד לצד. בצורה כזאת אתן ממש מרגישות את כל השרירים אפילו בגב עליון, בשכמות, בין השכמות. ברגע שאתן עושות מתיחה כזאת עם הסנטר, ממש אפשר להרגיש את זה. זהו, זה משחרר מתיחות מהצוואר הצדדי ומפחית עומס אחרי ישיבה ממושכת מול מחשב, מול קהל, בעיקר מול מחשב, כי אנחנו נשאף, המחשב שואף אותנו, אנחנו נשאפים אליו, אז זה יכול ליצור עומס ממש ממש גדול. אני אשמח לתגובות שלכם כאן למטה, ושיהיה לכם אחלה יום. ביי ביי.